ואיתנו נמצא המהנדס ויזם הבנייה יואב זיו, ערב טוב. ערב טוב. נשאלת השאלה, הוועדה הזאת באמת הייתה אמורה לקצר את אישורי הבנייה, או שמדובר בעוד ועדה פופוליסטית? היא הייתה אמורה לקצר את הזמן שלוקח לאשר את תוכניות הבנייה העירוניות, תוכנית המתאר, לא תוכניות הבנייה הפרטניות, שכשבא יזם ורוצה לבנות בשכונה קיימת, או בשכונה שכבר יש את האישורים, כמו דוגמת האישורים שרוצים לקדם, רק אז ייקח לו עוד שנה, שנתיים, לאשר את התוכניות לבנייה הספציפית שהוא רוצה לבנות את אותם 50 דירות, או 100 דירות, או 30 דירות. אז מדוע נקראה בשם המבטיח סופר טנקר של הבנייה? הסופר טנקר זה פשוט איזשהו גימיק, בגלל שזה היה פופולרי אחרי השריפה באסון הכרמל. בעצם בפועל התוכנית הזאת לא הייתה אמורה להשפיע על היזמים והקבלנים? בפועל לא יכול להיות שעם מצבת כוח האדם שנמצאת היום בוועדות ובעיריות, יוכלו לאשר את התוכניות האלה בזמן כל כך קצר. אם יושבת לה פקידה בעירייה מסוימת באחת הקריות או בוועדה מקומית כזו או אחרת, ויש לה ערימה של תוכניות שאותן היא צריכה לאשר, זה לוקח לה, אם היא רוצה לבדוק את זה בצורה רצינית, הרבה מאוד זמן. צריכים להוסיף כוח אדם ותקנים לאותן ועדות מקומיות וועדות אזוריות, למשרד מהנדסי הערים, ולקדם את זה בצורה יותר מהירה. עכשיו, גם כאשר יאשרו את אותן תוכניות, שאני לא רואה שזה קורה בשנים הקרובות, הפער בין אישור התוכנית לבין הוצאותה לפועל הוא פער של כמה שנים. משום שלאותה גבעה או לאותה שכונה שנמצאת כרגע בשרידות חקלאיים, צריך להביא קו ניקוז לשם, וקו ביוב לשם, וקו חשמל, וקו מים, וכביש, ומדרכה, וזה לוקח שנים. ואחר כך צריך גם לשווק את הקרקעות ולמכור אותם ליזמים, שהם בעצמם יתכננו תוכניות, יגישו אותם לאישור. התוכניות האלה לוקח להם גם כשנה, שנתיים, במקרה הטוב לקבל היתרי בנייה, ואז מתחיל נושא השיווק. אז בוא נדבר על הוועדה הזאת שהפסיקה את פעילותה. איך זה משפיע עליך כיזם גדול באזור הצפון? אנחנו כרגע, כל היזמים באזור הקריות וחיפה, בונים על עתודות הקרקע קיימות. זה לא השפיע עלינו משום ככה לא בנינו במשהו שעוד לא קיים. מה שכן זה משפיע זה שלשנים הבאות ייווצר עוד פעם מחסור שיגדל. גם היום יש מחסור ביחידות דיור, דבר שמביא להתייקרותם. הפרויקט הזה, היוזמה הזאת של ראש הממשלה, אמורה הייתה לתת מענה לזוגות הצעירים ולפוצץ את בועת הנדל"ן. בפועל זה לא קרה. זה לא קרה וזה גם לא יקרה. א', אני לא חושב שיש בועת נדל"ן. אני חושב שיש עליית מחירים, שחלקה היא תיקון מחירים של עיוות היסטורי שנוצר בשנים האחרונות. לאורך שנים מחירי הנדל"ן עלו כל הזמן ויעלו גם הלאה. אנחנו במדינה שלנו, בתקופת בן גוריון חזו שבשנת 2000 יהיה 1 מיליון או 1.5 מיליון תושבים במדינה, ויש 6-7 מיליון תושבים. אז כמו שעכשיו עושים תוכנית, או לפני 10 שנים עשו תוכנית 2020, שכבר עוד בת מגיעה, אז חזו שיהיה 7 מיליון, יהיו כבר 10 מיליון תושבים. אז אפשר לומר בעצם שהעתיד של הזוגות הצעירים לא נראה כל כך ורוד. אני לא מסכים איתך, אפשר לעשות דברים אחרים. אפשר לצאת, כמו שהיום קראתי בעיתונים, במתן מענקים בפריפריה לזוגות צעירים. אבל מצד אחד, המדינה שרוצה את המענקים האלה, מייקרת את מחיר הקרקעות שהיא מוכרת ליזמים. ואז זה בא לידי ביטוי במחירי המחירה של הדירות. לקצרה, לסיכום, עצה שלך כמישהו שבא מהשטח, מה אפשר לעשות כדי כן להאיץ תהליכי בנייה? תראי, אני רציתי להוסיף עוד דבר. אף אחד לא צפה שיבואו לפה לפני עשור או 15 שנה מיליון עולים חדשים מברית המועצות. עלייה מבורכת, אינטליגנטית. טוב, זה לא קרה בהפתעה. זה די קרה בהפתעה כשנפלו החומות של ברית המועצות לשעבר. עכשיו, אותם אנשים הגיעו וגרו בזמנו 3 דורות של משפחה בבית אחד. הורים עם ילדים, עם סבא וסבתא. האנשים האלה, בגלל שהם הגיעו והיו אוכלוסייה אינטליגנטית, הסתדרו. קיבלו עבודות, התקדמו, מצבם הכלכלי השתפר. היום אותם ילדים יוצאים החוצה ורוצים דירות משלהם. כן. גם אותם סבים וסבתות. הביקוש גדל וההיצע בשטח לא תואם את הביקושים. וההיצע בשטח לא תואם את הביקושים, וזה תמיד יגרום לעליית מחירים שתהיה תמיד. אנחנו נסיים עם הדברים הלא כל כך אופטימיים האלה. יואב זיו, מהנדס ויזם בנייה, תודה רבה שבאת. תודה רבה.